הוא תמיד היה בא ככה ולוקח מכל הקרן בית, הלחם מיום חמישי למאפייה של ישראל בבייקר, ומחזיר אפוי. אף פעם לא התבלבל. אף פעם לא התבלבל, כן. אז רגע, אם עכשיו אני רוצה ככה איזו מילה על ארלה סופר, הוא ככה מצולם עם צרור עיתונים מתחת לבית שחיון. אוי, ארלה זה, אני תמיד אמרתי שבזכותו אנחנו ככה יכולנו קצת להירגע. למה? הוא חילק את העיתון הראשון מהודפס בארץ, פה בארץ, בצפת, בזמן מלחמה, אוקיי? העיתון היה יוצא רק כשצריך, אוקיי? קטן, כרוך או כל צפת, עם משהו כזה, כן? סך הכל יצאו כ-15 כאלה. הוא היה מחלק, גם אם יריב בחוץ היה מחלק, למה אנחנו לא ידענו מה קורה, לא היה היום יש אינטרטר במס, וכולם יודעים עוד לפני אני יודעת, גם זה לא היה קורה. ואז הוא באמת היה לו חשוב לחלק עיתון, הוא גם היה ממזיר, זה היה גם חלק מפרנוס שלו. אז הוא היה ככה מחלק ומתחיל להקריא איזושהי כתבה, הודעה. זאת אומרת, אוי, אתמול בכיכר הפחמים התרחש איזשהו עימות בין ה... ומפסיק. תספר, הרלי, מה קרה בכיכר? מה קרה? אתה רוצה לדעת? תקננו. אז כמובן כאן. וזה לא נגמר, כשהוא היו משלמים לו, אז הוא אומר, אתה רואה, אתה נותן לי פפירס כזה קטן, ואני נותן לך הרבה פפירס גדולים. אז אני רוצה, אני חייבת, חייבת לגברת הזו, לחסונקה, חסונקה רפאים, תסתכלו, יחזקאל צילם את חסונקה להשלום, יושבת וכותבת. מה כל כך מיוחד? מיוחד גם מיוחד. היא חסונקה. כבר ידע בגיל מאוד צריך, אפילו 6-7, קרוא וכתוב. אז אתם מבינים שזה לא ברור מאליו באותה תקופה, שהאישה יודעת קרוא וכתוב. אז ככה, איך אומרים אצלנו החבר'ה, קוראים לאישה הזאת יפה מנו, איך אומרים? נכון, אני בפתאום לא מבינה למה זה מילים כאלה. אומרים זה ככה, היא ככה הייתה. למה? שאחים שלה קטנים הלכו ללמוד בכותב. כותב זה אצל הספרדים, ואצלנו אשכנזים זה חיידר. אבל אותו דבר, כן. היא נשארה מתחת לחלון של הכותב בסתר למדה קרוא וכתוב, עוד לפני האחים שלה. כשהיא בגרה, נפתח פה בצפת, בית ספר אליאנס לבנות, לא רק בצפת, והיא כמעט הראשונה ש... זהו, כבר להורים שלה לא עזר. ולמדה ונבחה למורה, והייתה אהבה גדולה עם המורה לאחפית. התחתנו. התחתנו, אמרו, גברת צעירה, עד כאן. מורה! פה בצפת נשואה לא עבדה. היא המשיכה למעשה את האהבה שלה להעביר, ללמד בחנות צדקית שיצרה לעצמה, כדי להמשיך להתפרנס. והיה לה שם ספרייה לנשים ולמדה.